שלום חברים וחברות, מה שלומכם? אני מקווה שאתם מצליחים להעביר את הימים שלכם בצורה נעימה, בצורה טובה, בזמנים הקשים, לצערנו הרב, נפלה עלינו מכה מאוד מאוד קשה ואכזרית, קוראים לה נגיף הקורונה. השם משמח במכה הזאת, שלא רק אנחנו מתמודדים איתה, אלא כל העולם מתמודד איתה. אז השם שלי יד קיזל, אני מורה לשפה וספרות עברית, אני מלמד בבית ספר מקיף בית אמרר. שוב, אני שמח לפגוש אתכם, שיהיה לנו שיעור מעניין, ונלמד באהבה ובעניין. מה נלמד היום? אני רוצה לפתוח את השיעור שלנו בחלקי הדיבר. למה חלקי הדיבר? מה זה קשור? מה זה קשור לעניין? למה ללמוד חלקי הדיבר? טוב, אני רוצה לפתוח במשפט. נגיף קורונה, כן, בחינות בגרות, שר החינוך החליט משנים מועדים. ואמרתי משפט. השאלה שלי, האם אתם הבנתם את מה שאמרתי? האם הצלחתם להבין את הרצף של תוכן הדברים שאמרתי אותו? לא. למה? כי אני לא אמרתי את המשפט בצורה הנכונה, גם מבחינה תחבירית, גם מבחינת רצף לוגי ו... יתר על כן, לא סידרתי את המשפטים, לא סידרתי את המילים בצורה הנכונה, לכן אתם התקשיתם כן בהבנת מה, בהבנת המשפט. בין הסתם, כשאדם גדל, אנחנו לומדים לדבר כפי שאנחנו שומעים. אנחנו שומעים אנשים מדברים שפה נכונה, אז אנחנו מדברים שפה נכונה, משתמשים בשפה בצורה מה, בשפה התקנית. אבל אף אחד לא לימד אותנו מה זה שם עצם, מה זה שם פועל, מה זה פועל, מה זה מילות מה זה מילות יחס, מה זה מילות קישור. אף אחד לא לימד אותנו. ולכן, למה אנחנו לומדים את הנושא הזה? אנחנו לומדים את הנושא הזה כדי להשתמש בשפה בצורה תקנית, הם בעל פה והם בכתב, מחד גיסה ומאידך גיסה. בהמשך אנחנו נלמד תחביר, ובתחביר, אם אני לא מזהה את המילה, אז היא קשה מאוד לזהות את התפקיד שלה בתוך מה? בתוך המשפט. אז בואו נתחיל. שמתי לב, בדברים שלי, אני אמרתי מילה נגיף. נגיף הקורונה. שאלה מתבקשת, מה יותר נכון? להגיד נגיף או נגיף? שהרבה אנשים מסביבנו שמבטאים את המילה נגיף, פתח או מקמת, ויש אחרים שמבטאים אותה עם מה? משווה. ומהי התשובה הנכונה? התשובה הנכונה, נגיף עם שווה, שווה בראש מילה, הוא שוונה. מאיפה לי את הדברים? טוב, אני אגלה לכם רז, סוד, פשוט מאוד. אני למדתי את זה מדבריו של דוקטור שלום קור, הוא אמר שנגיף מבטאים עם שוונה, אקדמיה ללשון עברית קבע, כי נגיף מבטאים עם שוונה, אל שם המשקל שכמו וריד, כמו מה, כמו טריס. אז ממה מורכבת השפה? תכלס, בוא נתחיל. טוב, אני אמרתי המילה תכלס. האם מותר לי להשתמש במילה תכלס בעברית? בעברית רשמית, לא. תכלס היא סלנג. סלנג זו מילה לועזית, המילה העברית העגה. מה זה סלנג? סלנג זה מילה שמשתמשים בה ביום-יום. לאו דווקא בשפה מה? בשפה רשמית. בכל שפה יש הרבה ביטויים ויש הרבה מילים של סלנג. חברים שלנו היהודים אומרים, דחילה, כיפק, אהלן, ושאהלן, סחבק. הם לקחו את המילים מהשפה ערבית, אבל לא משתמשים בהם בהקשר מה? בהקשר רשמי. למשל, יונית לוי לא תאמר בעת שידור למרואיינים שלה, כיפק, אהלן, אהלן ושאהלן, לא. לדבר בשפה מה? לדבר בשפה רשמית. אז בואו נתחיל לדבר על חלקי הדיבר. חלק הראשון שנדבר עליו הוא שם העצם. שם עצם. מאיפה באה המילה שם עצם? מילה שם עצם באה כדי לעזור לי לזהות עצם מסוים. מה זה עצם? עכשיו, אם תחפשו את המילה עצם בגוגל, תמיד יראה לכם עצם. עצם זה המילה המקבילה לה בערבית עזם. ומה בנוי הגוף האדם? גוף האדם בנוי מעצמות. עכשיו, למה קוראים לו עצם? קוראים לו עצם. למה? כי זה חלק בעצם שאפשר לתפוס אותו. אפשר לתפוס אותו באמצעות מה? חושים. אפשר לראות אותו, אפשר לגעת בו. וזו מה?
זו הסיבה. למה נותנים שמות לחפצים? אני לא יכול לקרוא למשל לכל המכשירים אלקטרוניים, מחשב, כל מכשיר אלקטרוני, אני נותן לו שם כדי לזהות אותו, כדי להכיר אותו. אז אני קורא לו טלפון נייד, אני קורא לו מחשב, אני קורא לו מחשב נייד, אני קורא לו אייבד והרבה. אז המטרה היא שכדי לעזור לנו, לסייע לנו, לזהות אותו. איך מזהים שם עצם? דרך אגב, אני מתחיל בשאלה הזאת, אבל כי לפי מתכונת מבחינת הבגרות במועד קיץ הקרוב, תהיה שאלה בסגנון הזה. אם תקבלו מילים ואתם תצטרכו לזהות אם המילה היא שם עצם, כלומר, איך אני מזהה מילה שם עצם או לא, אני עושה פעולה פשוטה מאוד. אני מוסיף את הידיעה לפני המילה ושלי. למשל, שולחן. יוצא לבדוק אם המילה שולחן היא שם עצם או לא. אז אני מוסיף את האות הידיעה לפני השולחן ושלי. אני יכול להגיד השולחן שלי, כן, בצורה, זה תקין מבחינה לישונית, כן, תקין מבחינה לישונית. יכול להגיד ספר, הספר שלי. מכונית, המכונית שלי. יפה, אז אלי שמות עצם מוחשיים. צריך להבחין. יש שני סוגים של שמות עצם. יש שם עצם מוחשי, זה שם עצם שאני יכול לגעת אותו, לתפוס אותו, לראות אותו, ויש שם עצם מופשט. חלקכם בטח למדתם, הדגש חזק תבניתי במשקלי השם. אני מקווה ששמעתם או נתקלתם במילה כמו למשל דיכאון, בהקשר החיובי ולאו דווקא בהקשר השלילי שלה. אני לא אומר דיכאון, אני אומר דיכאון. למה אני אומר דיכאון? יש לי דגש. איזה דגש? הדגש הוא בכף. השאלה היא מתבקשת, האם זה דגש קל או דגש חזק. דגש קל מופיע באותיות בגד כפת בראש מילה. אמנם יש לי ב' בראש מילה, אות ב' קיבלה את הדגש, כן? ד' סליחה, קיבלה את הדגש, ואחרי שוונה, אין לי המילה, אין לי, יש, לפני הכף יש לי חלק חסר. אז זה דגש חזק, זה דגש חזק תבניתי, דגש חזק תבניתי מופיע בשם עצם, שם עצם מופשט. מה זה שם עצם מופשט? שם עצם מופשט זה כמו דיכאון. אני יכול לתפוס את הדיכאון, לשחק בו, לגעת בו? לא. אם יכולתי לעשות את זה, אז כולנו היינו אנשים שמחים. אף אחד מאיתנו לא היה עצוב, היינו שמחים כל החיים שלנו. ביטחון? לא, ביטחון גם זה שם עצם מופשט. אני לא יכול לגעת בביטחון, אני לא יכול לתפוס אותו ואני לא יכול לשחק בו. שאלה מתבקשת, האם ביטחון ודיכאון ועיוורון ושיגעון שמעצם? כן, אני יכול להוסיף. אמנם, עדיף להשתמש בזה בהקשר מה? בהקשר החיובי. אני לא הייתי רוצה להגיד הדיכאון שלי, אבל צורה נכונה. אני כן אשמע להגיד הביטחון האישי שלי, לכן צורה מה? צורה נכונה. אז תזכרו, זה חלק ראשון שנקרא מה? שם עצם. אחרי השם עצם, רוצה להמשיך ולדבר. יש עוד סוגים של שמות, כן? כלומר, בשם עצם יש תתי סוגים, כן? רוצה לדבר על שם התואר. מה זה שם תואר? שם שמתאר את השם עצמו. מתי אנחנו משתמשים באסטרטגיה הזו? אנחנו משתמשים באסטרטגיה הזו כאשר, למשל, בהמשך אנחנו נדבר על זה, רוצים להפוך את צורה מיחיד לרבים, ואני רוצה לבדוק אם היא זכר או מה, זכר או נקבה. למשל, מכונית יפה, כן? עכשיו, איזה מכונית? המכונית היפה. ולכן, יפה היא שם, שם תואר, כלומר, שמתארת מה? שמתארת את המכונית. אני אומר, אמיר חכם. המילה חכם מתארת מה? מתארת את אמיר. אני אומר, אמיר תלמיד שקדן. שקדן, שם תואר שמתארת את אמיר. איזה תלמיד אמיר? אמיר תלמיד, אמיר תלמיד שקדן. בהמשך אנחנו נראה, למשל, שם תואר, אני יכול להטות אותו כן ביחיד וברבים, בזכר או בנקיבה, וזה יכול לסייע לי גם כן למיין ולזהות, לזהות אותו באיזה צורה. אני יכול להפוך את הצורת לצורת העתיד. טוב, כפי שציינתי קודם, יש הרבה תתי שמות, כן? לכן בואו ניקח לי דוגמה, למשל, כינוי הגוף. כינוי הגוף, אני, אתה, את, הוא, היא, אנחנו, אתם, אתן, הם, והן.
אבל אנחנו זקוקים לכינוי הגוף, כינוי הגוף מצטרפים לפועל. שאני אומר אני, כלומר יד, במקום להגיד יד, אני אומר אני. במקום להגיד, תתחיל לספור, להגיד כל אחד והשם שלו, אני אומר אתם. במקום להגיד אמיר הלך, אני יכול לומר הוא הלך. כלומר, המילה כינוי הגוף יכול להחליף מה? יכול להחליף את השם. במקום להגיד, אביר, סמר, קבל, קרין, לילה, הלכו. אני יכול להגיד, הן הלכו. במקום להתחיל למנות ולספור את השמות שלהם, אני יכול להשתמש בכינוי גוף הן, וזה יספיק. והמסר ומה? והמסר יעבור. סתם, שימוש בכינוי גוף חשוב מאוד. למה? כי יעזור לנו בהמשך בכל הנושא של, בכל הנושא של הטיית הפעלי. אני, גוף ראשון מדבר, אנחנו נתייחס לדבר על זה בהרחבה, אשר נעבור לחלק של, לחלק של הפועל. סוג השני זה כינוי רומז. מה זה כינוי רומז? זה. במקום להגיד מחשב, אני אומר זה. במקום להגיד, במקום להגיד למשל תלמידה חכמה, זאת אומרת, זאת תלמידה חכמה, כן? ולכן אני משתמש בכינוי רמז, כדי שיסייעו לי, בוא נגיד, במקום לומר את השמות שלהם, אני משתמש בכינויים. בטח כולכם השתמשתם, למדתם, כן, ובמסגרת התקינות הלשונית, כולכם למדתם על כינוי השייכות שלי, שלך, שלו, שלה, כן, כדי לציין שהחפצים האלה הם שייכים לנו, הם בבעלות, הם בבעלות שלנו. ולשמות תואר. דיברתי כבר על השם תואר, אמרתי איזו מילה יפה, תואר במה החם. מה עם תואר הפועל? תואר הפועל, קבוצה של מילים, כן? המתארות בעיקר פעלים, אם אני אומר, אמיר עובד קשה, או הוא עובד קשה, כלומר, המילה קשה מתארת מה? המילה קשה מתארת את הפועל, המילה קשה. פועל? לא. המילה קשה לא פועל. המילה קשה היא שם, שמתאר את מה? שמתאר את הפועל, כן? הוא עובד בחוכמה, בואו נגיד. חוכמה היא מתארת את אופן, את אופן העבודה. איך הוא עובד? הוא עובד חרוץ. חרוץ מתארת את אופן העבודה שלו, ואיך הוא עובד. זה חשוב מאוד לציין את הזאת, לציין את הדבר הזה. שם פועל, זה גם חשוב מאוד שתדעו את החלק הזה. פעמים רבות אתם נשאלים בבחינות הבגרות, מה שם הפועל של למד ללמוד, כתב, לכתוב, שמר, לשמור. מה זה שם פועל? שם פועל כאשר אנחנו מוסיפים את הלמד לפני הפועל. זה חלק, חשוב מאוד להכיר את החלק הזה במכלול מה? במכלול המילים, כן? מה זה שם פעולה, כן? שם פעולה, זה התפקיד שלה, זה לתאר את הפעילות עצמה. עכשיו, מה זה שם פעולה? שם פעולה, חברים, כדי שלא תדעו, וחשוב מאוד לדעת את העניין הזה, שם פעולה, חברים, אין בגוף ואין בזמן. ואני לא יודע מי עשד, אני לא יודע, כאשר אני אומר למשל, שמירה. מי שמר? אם שמירה זה עבודה, אם שמירה זה פעולה. לכן, חשוב מאוד לדעת, כן, שפעולה כמו שמירה היא לא פועל. למה חשוב לדעת את העניין הזה? חשוב מאוד לדעת את העניין הזה ששם פעולה הוא לא פועל, כן, אלא סוג של שם. בהמשך, כאשר תתחילו ללמוד תחביר, הרי אנחנו, איך אני מזהה את התפקיד של המילים? אחת מהאסטרטגיות כדי לזהות את התפקידים של של המילים בתוך המשפט, זה כאשר, אחת האסטרטגיות זה שאני, קודם כל אני מזהה את הפועל, אחרי זה אני מזהה את השם פועל זה, אני מדבר על משפט פעלי, קודם כל אני מזהה את הפועל, ומי עשה את הפעולה, זה יכול לסייע לי לזהות את הנושא. אבל זו מלכודת, כן. חשוב מאוד שתזכרו, כן, שם פעולה הוא מה? שם פעולה הוא לא פועל. כדי שלא תטעו, כדי שלא תתחילו לחפש את משלמי מה? משלמי הפועל. שזה, אם זה המושאים, אם זה מה? אם זה התיאורים. אז חשוב מאוד לזכור את לזכור את העניין הזה. טוב. נעבור
למילות, מיליות. זה חלק מאוד חשוב בתוך השפה, אבל לצערי הרב הוא לא מקבל משקל, משקל משמעותי. אנחנו מחלקים אותם לשתי קבוצות, יש לי מילות יחס ויש לי מילות קישור. למה חשוב ללמוד את מילות היחס ומילות הקישור ולא להזניח אותם? יש להם תפקיד מאוד משמעותי. אני לא יכול להגיד ישבתי שולחן. אז ישבתי שולחן. אין משפט כזה, ישבתי שולחן. ישבתי על השולחן. אין דבר כזה, הלכתי ביתה, הלכתי הביתה, כן. אני לא יכול לומר, אני גר כפר מרח, אני גר בכפר מרח. אני לא יכול להגיד, אני בא מרח, אני בא מכפר מרח. ולכן יש למילות יחס, יש להם תפקיד מאוד מאוד משמעותי, משמעותי בתוך השפה, ואסור להזניח אותם. בין הסתם, מילות הקישור ומילות היחס גם יסייעו לי, יסייעו לי בזוי המשפטים. הרי בהמשך נלמד על משפט מחובר ומשפט מורכב. מה מבדיל בין משפט מחובר ומשפט מורכב? זה סוג המילות יחס או מילות הקישור שמחברות בין שני החלקים בתוך המשפט. אז תזכרו, כדי לדעת לזהות את סוג המשפט, אם המשפט הוא מחובר או משפט מורכב, אני צריך לזהות אם זו מילת יחס או מילת מה? מילת קישור. מילות היחס, יש, מה ההבדל בין מילות יחס ומילות קישור? מילות יחס, אני יכול לעשות להן הטיה. מה זאת הטיה? למשל, כולכם בטח למדתם בשיבושי הלשון, מה יותר נכון להגיד? אתכם או אתכם? אתכם הצורה, צורה נכונה. מה יותר נכון? ללכת להגיד, הלכתי ללמוד אצלהם או אצלם? לא, הצורה הנכונה אצלם. אז מילות יחס, חברים, אני יכול להטות אותם, כן? לפי מה? לפי אני, אתה, את, הוא, כן? זה בהקשר מה? בהקשר של השם, ולא בהקשר של מה? של הפועל. אותי זה כמו אני. אתם זה כמו אתכם, כן? אתם זה כמו מה? אתכם. אני לא במובן הזה שזה דומה, אלא מבחינת מה? מבחינת הקשר הלוגי בין מה? מבחינת הקשר הלוגי בין הדברים. ולכן מילות קישור אי אפשר להטות, מילות יחס אפשר להטות, כן? אני לא אומר אני הלכתי אליהם, אני אמרתי, אני אומר הלכתי אליכם, כן? אני לא אומר אני הם כמוכם, סליחה, כן? אני לא יכול להגיד למשל אצלהם, אני אומר אצלם, זה חשוב מאוד לדעת ולזהות, כן? בנוסף לכך, כן, יש לי גם כן עוד קבוצה של אותיות, יש לה משמעות מאוד מאוד חשובה, אני קורא להן אותיות השימוש, איתן משה וחלב. מה התפקיד של האותיות האלה? בטח אתם מזלזלים אומרים אות, מה התפקיד של האות במשפט? איזה מסר היא יכולה להעביר? יש לה מסר מאוד מאוד חשוב, אני כבר ציינתי את זה, אבל נתמקד בזה, אני אחזור על זה. הרי שאותיות איתן, אני מוסיף אותן לפני גופים, כן, לפני הכינויים, בזמן עתיד, אני אלמד, אתה תלמד, הוא ילמד, אנחנו נלמד, ולכן אותיות איתן מוסיפים אותם לפני מה? לפני הכינויים בזמן עתיד. עכשיו, בקשר ליתר, למשל, אני אומר, אמיר חכם כשלמה. אותיות שימוש, כן, כף כאן, במקום מה? כף, במקום מה? במקום כמו, ולכן יש לה, אני אומר, יש לה תפקיד של אותיות מה? אותיות שימוש. בנוסף למה שאמרתי קודם, אני הולך לעבודה. למד זאת מראה לי לאיפה אני הולך. זה למד, למד המגמה. אני הולך לעבוד, אני הולך כדי לעבוד. אני הולך הביתה, כן? ולכן אותיות השימוש איתן משה וחלב, יש להם מה? תפקיד מאוד, מאוד משמעותי בשפה. חשוב מאוד שנזהה אותם. למה? כי כאשר אנחנו מזהים אותם, זה יכול לסייע לי בהמשך איך לעשות סדר בתוך המשפט, כאשר אנחנו נדרש לעשות ניתוח תחבירי. טוב, נצא להפסקה קצרה ונחזור מיד. תודה.
שלום שוב. בואו נמשיך. עכשיו, אנחנו הגענו לחלק העיקרי והחלק החשוב ביותר מתוך מרכיבי הדיבור שלנו, כן? חלק שיש לו אבן נדבק חשובה מאוד בתוך השפה שזה הפועל. אז כדי לעזור לכם, כדי שתראו על מה אני מדבר וכדי שיותר קל לפשט את הדברים ולהסביר אותם בצורה נכונה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה פירוש המילה פועל בערבית? פעל, פעל, פעלה. וואו, מה הקשר בין הדברים? טוב, אז יש הרבה מבחינה לשונית, מבחינה דקדוקית, יש הרבה תופעות לשוניות שהן דומות או משותפות בין הערבית לבין העברית. למה? כי הערבית והעברית שתי שפות מה? שפות שמיות. הן דומות גם חלק מתופעות הלשוניות, שתכף נדבר על אחת מהן, וגם למשל מבחינה לקסיקונית. יש הרבה מילים משותפות בין הערבית ובין העברית. יש כמעט, יש מאות מילים, שרק בחלקי הגוף, יד, איד, עין, עין, ראש, רס, כן, רגל, רגל, בית, בית, אבא, אב, שמיים, שמה, הרש, הרת, אבא, זה לא הנושא שלנו, כן, אבל למה התחלתי בחלק הזה של הפועל? כלומר, מי שמכיר את מערכת הפועל בשפה הערבית, ומי שלמד, זה יכול לסייע לו במידה מסוימת, על מנת לדעת ועל מנת להבין על מה אנחנו מדברים עכשיו ומה הכוונה שלנו, כן? פועל זה חלק ניכר מתוך המילים, מתוך השפה העברית, פעלים, כמו בשפות מה, כמו בשפות האחרות, כן? מה מציין הפועל? פועל מציין פעולה, כמו שאני אומר, סיפרתי. זה פעולה שעשית אותה, לימדתי, אני מלמד עכשיו. זה פעולה שאני עושה אותה כעת, אני לומד, זה פעולה. ישנתי, זו פעולה, כן, אכלתי, זו פעולה. לכן הפועל מציין, מציין פעולה. פועל יכול לציין גם אירועים. בעזרת השם נחגוג לאחר שהקורונה תחלוף. אז מה זה נחגוג? נחגוג זה אירוע. זה תהליך מסוים שאנחנו עושים אותו, כן? או שאנחנו מדברים על תהליכים. למשל, אני אומר, היא רזתה. זה תהליך שהיא עוברת אותו, המילה רזה, רזתה, כן? רזתה או רזה, מדבר על תהליך שהוא חווה אותו, על תהליך שהוא עבר אותו. לכן, מה מסמל את התהליך הזה? הפועל. יכול להשתמש בו גם כן במצבים. אני גר בכפר אמרר, אני לומד בספר מקבד, אני עובד במפעל, כלומר, עובד, לומד, כן? מציין מה? מה מציין? מצב, איפה אני גר, מה אני עובד. מאוד שתזכרו שאת הפעלים אנחנו מחלקים לשתי קבוצות, פועל עומד ופועל יוצא. מה, השתגעת? פועל יכול לעמוד? הפועל משהו מוחשי? לפני רגע דיברת איתנו על שם עצם מופשט, שם עצם מוחשי. מה, הפועל יכול לעמוד? לא, הפועל יכול לצאת? לא, אז מה זה פועל עומד ומה זה פועל יוצא? מה ההבדל ביניהם בעצם? פועל יוצא זה פועל, כן? אנחנו, פועל יוצא הוא פועל שיכול לקבל את, יכול לקבל מוסע ישיר, כמו את. קראתי את הספר, אכלתי את התפוח, כן? אז זה פועל, פועל, פועל יוצא, כן? פועל יוצא מעביר את הפעולה מהנושא, מי שעשה את הפעולה, אלא מוסע ישיר. כן, זה מה אני מעביר את זה, אכלתי את התפוח. אני מעביר את הפעולה ממני למי? לתפוח, כן? ולכן זה נקרא פועל, פועל יוצא, פועל שאני יכול להוסיף לפניו את מילת היחס, את. לעומת זאת, פועל עומד, מה זה פועל עומד? פועל שאינו יכול לקבל מוסע ישיר, הוא יכול לקבל מוסע עקיף, הוא יכול לקבל גם כן, הוא יכול לקבל, יכול לבוא, לסיכום, פועל עומד, פועל שלא יכול לבוא, לא יכול לבוא שאחריו מילת היחס את. כדי גם לעזור לכם, כן, מה זה הבדל בין פועל עומד ופועל יוצא, פועל עומד לא מצריך הסבר. למשל, אם אני שואל איפה אמיר, אז אומרים לי, אמיר ישן. אני לא צריך הסבר מה זה ישן. המילה ישן לבד, המילה ישן בעצמה היא מספיקה, לא צריך עוד הסבר, מספיק שאני אומר הוא מה
ישני, כלומר הוא יכול להעביר, יכול להעביר את המסר. חלק החשוב ביותר בפועל, ומה מורכב הפועל? אני רוצה להשתמש במילה לא נעימה הרבה, כן? פועל, כדי לזהות פועל, צריך שיהיו פה פגז. פגז? מה זה פגז? אתה בצבא? אני לא, לא בצבא. מה אתה משתמש בטרמינולוגיה צבאית? אתה משתמש במילים מהצבא? לא. פגז זה ראשי תיבות של פעולה, גוף וזמן. למדתי. יש פה פעולה, עשיתי משהו, כן? מי למד? אני. מתי למדתי? אתמול. זה פועל? זה כן פועל. למה חשוב לזהות את המרכיבים של הפגז? המרכיבים של הפגז יסייעו לנו לזהות את הפועל, להכיר את הפועל. למה חשוב להכיר את הפועל ולזהות את הפועל בצורה הנכונה? אתם זוכרים, לפני כמה רגעים דיברתי איתכם, אמרתי, מה ההבדל למשל בין החלפה לבין למדתי? החלפה אין זמן, אין גוף. נכון, היא פעולה, אבל היא לא פועל. ולכן, כאשר אני אפגוש את המילה פעולה מתוך משפט תחבירי, ואני צריך לזהות את התפקיד התחבירי של המילים, השאלה נדרשת. האם אני יכול לחפש את משלימי הפועל אחרי המילה פעולה? לא, לא נכון. למה? כי מה? היא לא פועל. לעומת זאת, אני כן יכול לחפש את משלימי השם, משלימי הפועל, סליחה, אחרי המילה מה למדתי. אני אחפש במקרה זה מהי משלימי הפועל, או שזה תואר, כן, שם תואר, או שזה יכול להיות מושאים, או מושא ישיר, או מושא עקיף. לכן תמיד תזכרו שהפועל זה תבנית, כן, שהיא, יש בה מרכיבים, יש בה מאפיינים, ותמיד כדי לזהות את המילים ולמיין אותן, אסטרטגיה חשובה ביותר והטובה ביותר שאנחנו יכולים להשתמש בה, זה לשאול שאלות. אני הזכרתי קודם לכן, אני יכול לזהות שם תואר, למשל, מכונית יפה, איזה מכונית? מכונית יפה, גם כן פה בפעלים, אני צריך לשאול שאלות. בואו נבחן, הסתלמתי. מה זה הסתלמתי? זה, יש פעולה? כן, מישהו צילם אותי, או שאני הסתלמתי בדרך מה? דרך מסוימת, שאני צילמתי את עצמי, או שמישהו צילם אותי. יש בזה גוף? כן, אני. יש בזה זמן? כן, צילמתי עבר. בואו נבדוק, האם אני יכול להטות את הפועל? כלומר, האם הפועל יכול להיות רק ליד, רק אני יכול להשתמש בפועל? בהקשר שלי, התשובה, לא. זאת אומרת, לא. פועל, אני יכול להטות אותו, כן, בגופים מה? בגופים שונים. תכף נראה את זה. כן, זה עוד מאפיין של הפועל. אני יכול להשתמש בפועל בזמנים, עבר, הווה ועתיד. אכלתי, אוכל, אוכל. נכון, אוכל, זה שאלה, אתם שואלים אותי, מה, יאכל או יאכל, כן? לא, הצורה הנכונה היא יאכל. למה? כי א' היא אות נאה. גזרת נאה פי א', כאשר פי הפועל א' היא אות נאה. אני לא מבטא אותה. זאת אומרת, אכלתי, אוכל, בעתיד מה? אני אוכל. טוב. אהבתי, אוהב, אוהב. א', אות נחה, אני משתמש בה בתוך המילה, אבל אני לא מבטא אותה. בהמשך נדבר על גזרת הנחים, ואני אזכיר את העניין, אני אזכר את העניין הזה. ולכן, כאשר אתם נדרשים למיין את המילים בתוך המשפט ולבחור מה התפקיד שלהם, חשוב מאוד שתשאלו את עצמכם שאלות. אז שפה העברית, הפעלים בשפה העברית, אנחנו מיינים אותם לפי גוף, לפי זמן, ולפי, בהמשך עוד מעט נדבר על הגזרות ונדבר גם מעלה על הבניינים, אני יכול להטות אותו. למדתי, למדת, לומדים, לומדות וכן הלאה. טוב, אני הזכרתי את המילה זמנים. שפה העברית, כמה זמנים יש? עבר, הווה ועתיד. אז, וציווי, האם זה ציווי? זה זמן? טוב, תכף אני אתייחס לזה. עכשיו, יש הרבה ש... אנחנו אומרים עבר, בינוני, עתיד. יש כאלה שטועים ואומרים, למה אנחנו אומרים, משתמשים במילה בינוני? למה? כי הוא נמצא בין לבין, בין העבר לבין העתיד. זו שאלה, זו תשובה נכונה? לא. אז זו מיסקונספשן, זו שגיאה, זה שיבושי לשון, זה טעות. שיבושי לשון במשמעות של הבנה, ולא במשמעות איך לבטא זה.
מה זה שיבושי לשון, כלומר כאן יש טעות, הטעות היא לא בהגיעה, אלא טעות היא בהבנה וטעות מה? בטעות בתפיסה. מה זה בינוני? למה קוראים לו בינוני? קוראים לו בינוני למה? כי נמצא בין לבין, בין השם לבין הפועל. מה זה בין השם לבין פועל? תן דוגמה. טוב, תן דוגמה. השומר שומר בפתח בית הספר. השומר הראשונה זה שם. מה עושה? שומר. מי שומר? השומר. לכן אותה מילה אני משתמש בה גם כשם, ואני משתמש בה גם בפועל. הסופר סופר את הכסף שקיבל בתום ההרצאה. מה עושה? סופר. סופר מה? פעולה. מי סופר? הסופר. הסופר זה הנושא, השם. ולכן תשימו לב חברים. הבינוני, אני לא מתכוון שהוא נמצא בין העבר לבין העתיד, אני מתכוון כאשר אני מדבר על בינוני, אני מתכוון לכך שהוא נמצא בין השם לבין מה? לבין הפועל, תזכרו. עכשיו, למה ציווי זה לא, זה לא, זה לא זמן? ציווי זה פקודה. עכשיו, צא מכאן, סע הביתה. אם בטוח שאני אסע, אם בטוח שאני אצא, לא, אני נתתי פקודה. ולכן יש שתי דרכים, יש דרך החיווי, העבר הווה ועתיד זה דרך החיווי, וציווי זה דרך הציווי. ציווי זה לא מה, זה לא זמן. בעברית המודרנית, בעברית החדשה, יש ערבוב בין העתיד לבין הציווי. אקדמיה לשון עברית עסקה רבות בנושא הזה, ואנשים התחילו בעצם לערבב בין העתיד לבין מה? לבין הציווי. תתן לי את זה, במקום תן לי את זה. למשל, תתן לי את הספר, במקום תן לי את הספר, כן? תן, זה ציווי, תתן לי מה? בעתיד. ולכן יש בלבול. אין פסיקה אחת, היא יכולה באמת לקבוע מה, אם כמעט, כדאי, זה נכון, זה תקין או מה, או לא תקין, זה חלק מה, זה חלק מה, מה, מהשימושים וחלק מה שמתרחש בשטח השפה. תמיד תזכרו דבר אחד, אם השפה דינמית או סטטית, מה זה דינמי, מה זה סטטי? דינמי זה משהו קבוע, זה משהו פאסיב, סביל, קבוע במקום, לא זז, לא משתנה, לא קורה לו שום דבר. שפה היא דינמית או סטטית, שפה היא דינמית, השפה כל הזמן משתנה. כל הזמן יש שינויים בתוך השפה. למה יש שינויים בתוך השפה? עכשיו, מי ששם לב להתכתביות שלכם, אתם חברים, שאתם מתכתבים אחד עם השני ברשתות החברתיות, שאתם מתכתבים בפלאפון, באייפון, למשל, חבלז. מה זה חבלז? תחת מילון אבן שושן, אבן יהודה, המילה חבלז נמצאת שם? לא נמצאת שם. מה זה חבלז? חבלה זה מילה שיצרתם אותה. איך יצרתם אותה? זה כל הדינמיות, כל מה שמתרחש מסביב. קום להגיד חבל על הזמן, אומרים חבלה. יש עוד תופעה מעניינת, כן? שמתרחשת בשפה שמתחילים לאכול עצורים. למשל, במקום להגיד את זה, כותבים תף וזה. במקום להגיד תן לי את זה, את זה, כן? ולכן השפה דינמית. כל מה שמתרחש בסביב, כל מה שמתרחש בעולם, בין הסתם משפיע עלינו, ומשפיע מה? על השפה, יש לזה השלכות חיוביות, ויש לזה השלכות מה? השלכות שליליות. לכן, כדי לחזור לנושא שדיברתי עליו, היום יש ערבוב בין סיווי לבין עתיד, לכן תזכרו דבר אחד, עתיד וציווי, יש הרבה קרבה ביניהם, אבל הם נפרדים לחלוטין אחד מה... נפרדים אחד לחלוטין אחד מהשני. גם, מה מורכב הפועל? שאלה יפה. פועל מורכב משורש. שורש. מה זה שורש? שורש, אני יודע שיש שורש לעץ. מה זה שורש? השורש מחזיק את העץ. אם אין שורשים, אז העץ היה נופל. אז היה נובל. לא היה קיים, לא היה מחזיק, לא היה מחזיק מעמד. כלומר, אין לו, לא יציבות. טוב. בעצם שורש פעל. שורש מורכב מפי הפועל, עין הפועל, ולמיד הפועל, פעל. טוב, זה מזכיר לכם משהו? טוב, בואו תזכרו מה שקורה בשפה הערבית. או, נכון, זה מזכיר לנו בערבית פעלה. כן, המורה בשיעור הערבית דיברה איתנו, כן, דיברה איתנו על הפעלים, ואמרה, וקלת לנו לפעל, פי כל פעל פי לוגה לערבי, יפעילו ג'דר, ג'דר לפעל, שיאני ג'דר לפעל, שורש. אז פי אין די שורש, יש לי את השורש בערבית, פי אין די ג'דר וויל בעברית. אז מה זה שורש הפועל? זה הבסיס של הפועל, כן?
עכשיו, למה אני קורא לו פי הפועל עין, הפועל למד הפועל? אבל שנים, מי שעוסק בלשון, החליטו. לפועל, הבסיס של הפועל, פי עין למד, כדי לעשות סדר, כדי לעזור לנו, לסיע לנו, מבחינה לשונית או מבחינה דקדוקית. בואו למשל בשם. פעלים, אנחנו ממיינים אותם, אני אומר, פי הפועל עין הפועל, למד הפועל, פעל, לפעל, לפעיל. תכף נדבר על זה, ו... יש לי את משקלי השם. משקלי השם מתחילים במה? מתחילים בקטל. קטל, קטלת, קטלון, מקטילה. יש לה פועל ויש מה, ויש לה שם. אז בואו נחזור לשורש. אז כפי שציינתי, הבסיס של הפועל הוא השורש. למה חשוב לזהות את השורש? קודם כל, השורש הוא הבסיס שיכול לסייע לי לבנות את הפועל בבניין. זה הבסיס. ממנו אני יוצא. ‫אותיות השורש, פי הפועל, ‫עין הפועל ולמד הפועל. ‫מה? ‫כל הפעלים בשפה העברית הם בנויים, ‫כל השורשים בשפה העברית הם משולשים, ‫בנויים משלושה יצורים? לא. ‫יש גם ארבעה יצורים, כרובה, ‫גם שני יצורים, אבל בהקשר אחר, ‫שבהמשך אני אדבר עליו, ‫יש גם חמישה יצורים. ‫חמישה יצורים? ‫תן לי דוגמה, למשל, ‫חמישה יצורים. ‫אתן לכם דוגמה. ‫אני אתחיל מהסוף להתחלה. ‫בואו ניקח את הפועל טלגרף. ‫טלגרף? מה זה טלגרף? ‫מי שלא יודע, טלגרף זה משמעות ‫של שלח טלגרף. ‫טלגרף זה מילה לועזית. ‫אז כאן הפועל בנוי מחמישה מה? ‫יצורים. חדל לתוך השפה העברית, ‫מתוך השפה הלועזית, חמישה יצורים. ‫טוב, אתה אמרת שיש גם ארבעה יצורים. ‫יש שורש מרובע. ‫נכון, יש שורש מרובע. ‫שבנוי מארבעה יצורים. ‫מה מאפיין אותו? ‫האם אתה יכול לתת לנו דוגמה? ‫כן. ‫יש שתי דוגמאות חביבות ‫שאני אוהב להזכיר אותן ‫כאשר אני מדבר על השורש המרובע. ‫מה הן? ‫אני אוהב להשתמש בשתי מילים. ‫יש ביניהם מידה מסוימת של קרבה, ‫קטרג וקטרג. ‫קטרג? מילה מוזרה. ‫אבל אני קודם כול ‫השתמש במילה קטרג ‫במשמעות הלועזית שלה. ‫טוב. ‫אתם בטח לומדים ברמה של 4 ו-5 יחידות אנגלית. ‫מה הפירוש של המילה קטגורי? ‫קטגורי זה קבוצה. ‫כל מכאן באה המילה מה? ‫קטגוריה. ‫מילה לועזית. ‫מה זה לקטרג? ‫לקטרג, מהפועל קטרג, ‫והמשמעות הלועזית האנגלית שלה, ‫זה למיין. ‫כלומר, מנהל בית הספר ‫ביקש מהרכזת ‫להקטרג את התלמידים לפי מה? ‫לפי קבוצות, למיין אותם. ‫אז מכמה יצורים בנוי השורש? ‫מארבעה יצורים. ‫טוב, יד מורה שכל הזמן מקטרג. ‫מה זה יד מקטרג? ‫מה זה מקטרג? ‫האם יד ממיין? ‫לא. בואו להמשיך את המשפט, ‫למה? כי המסר לא עבר. ‫יד כל הזמן מקטרג ‫שהתלמידים לא משקיעים די זמן ‫ללימודים בבית. ‫אז אם כוונה שלו כאן למיין? ‫לא, כאן לא הכוונה שלו למיין. ‫כאן הכוונה שלו זה לקטרג, ‫ללהתלונן. ‫אז יש את המילה לקטרג ‫במשמעות של להתלונן, תזכרו, ‫ויש את המילה לקטרג ‫במשמעות של למיין. ‫בנויה מארבעה יצורים, כן. ‫מתי מופיע שורש מרובע? ‫שורש מרובע מופיע רק בשלושה בניינים, ‫בניין פעל, בניין פועל ובניין התפעל, ‫מה שאנחנו קוראים להם ‫בניינים הכבדים או בניינים הדגושים. ‫אבל מה ההבדל? ‫רק תזכרו נקודה מאוד מאוד חשובה. ‫פועל ושורש מרובע ‫לא מקבל דגש חזק תבניתי. ‫ותזכרו את העניין הזה, ‫גם בשם וגם בפועל. ‫מה זה גם בשם וגם בפועל? ‫מה הקשר בין שם לפועל? ‫מה, דגש שמופיע בשם מופיע גם בפועל? ‫אז זה אנחנו נדבר בהמשך.